אין ספק שנייר הלקמוס שלנו, לדעת אם באמת למדנו איזשהו לקח, אחרי ששילמנו מחיר כל כך כבד, זה לראות מה נעשה בזירה הצפונית. אבל אני חושבת שזה יהיה חטא גדול אם נסתכל על הזירה הצפונית במנותק מהמערכה הכוללת, מתוכנית ההשמדה הכוללת, ותוכנית ההשמדה הכוללת היא כזו. מה שאיראן מנסה לעשות פה זה לשחוק אותנו, וזה ממש להתיש אותנו, ולפורר את הלגיטימציה הבינלאומית והפנימית שלנו, ולרתק אותנו לזירות שונות, ותוך כדי, בחסות הריתוק הזה, גם לרוץ לתוכנית הגדולה, ולכן אני חושבת שאנחנו לא יודעים שום דבר, ואנחנו לא יודעים את הכל, וזה יהיה לא אחראי ככה לצאת באיזה שקריות שאנחנו לא חותמים עליהם, ולכן אני חושבת, אני שמעתי היום את היועץ של המנהיג העליון של איראן, שאמר שישראל תזכה לתגובה קשה אם היא תתקוף בלבנון. צריכים להבין שברגע שאנחנו הולכים למהלך בלבנון, אנחנו יכולים לבוא למהלך כולל, ולכן יכול להיות, ואני אחזור למה שאמרתי, שאנחנו לא צריכים תגובה, אנחנו צריכים יוזמה. יוזמה שבה אחרי שאנחנו שקלנו את הכל, שהסתכלנו על המערכה הכוללת, שראינו שיש לנו את התנאים האופטימליים ויש לנו את היכולות המקסימליות. אז לא הייתי רצה, הייתי רגע עוצרת, רואה באמת איך אני ממקסמת את המהלך באופן שפותר אותו לתמיד, לא זירה אחר זירה אחר זירה, אלא שיש מהלך אסטרטגי, ואגב זאת ציונות. ציונות זה לא להגיב, לא מה שנקרא להיגרר. ציונות זה לעשות מעשה, לנקוט יוזמה הרבה יותר אמיצה ואסטרטגית. אוקיי, טוב.